בכל העולם נוצרות כל מיני אגדות אורבניות מכל מיני מקרים שבהתחלה התחילו כמקרה אמת, ואחרי זה הועברו מפה לאוזן, וכמובן שאוספו להם כל מיני דברים נוספים ומצמררים. בסרטון של היום אני הולך להציג בפניכם 5 אגדות אורבניות שהגיעו מיפן, ויכול להיות שיצמררו אתכם. אגב, אם תרצו חלק שני, אני אשמח לעשות לכם את זה. בואו נראה אם תאהבו את הסרטון של היום. בין שנות ה-80 לשנות ה-2000 שודרו בטלוויזיה היפנית כל מיני פרסומות. חלק מהפרסומות האלו היו על מנת למכור כל מיני דברים, וחלק כמובן פרסומות מהממשלה שקוראות לציבור לשמור על עצמם וכמובן גם בנהיגה. אבל בין הפרסומות האלו הסתתרה פרסומת אחת מאוד מאוד מוזרה. אותה פרסומת שודרה בדרך כלל בשעות הלילה המאוחרות, והיא הייתה מעניינת מאוד, או אפילו טיפה מטרידה. לפרסומת הזו נתנו את השם היטוגה, שזה כמובן ביפנית תרגום לאנשים לבנים. בפרסומת נראו שתי דמויות לבנות שעומדות אחת ליד השנייה, בדרך כלל זה היה גבר ואישה, וברקע היה רעש של פעמון של רכבת שכנראה הולכת להגיע בכל רגע. הפרסומת הייתה בין 15 ל-25 שניות, ולקראת סוף הפרסומת הופיע כיתוב ביפנית: בכל 2 שניות מת אדם בעולם. וזהו, ככה נגמרה הפרסומת. עכשיו, אנשים שגדלו ביפן, במיוחד החבר'ה הצעירים יותר שגדלו בשנות ה-90, דיווחו שהם ממש הוטרדו מהפרסומת הזאת, כי האופי שלה והצורה שבה היא הוגשה הייתה פשוט מאוד מפחידה וגרמה למין הרגשה לא נעימה בכלל. יותר מזה, אותה הפרסומת, היטוגה, מעולם לא נמצאה. פנו אל משרד התחבורה היפני ושאלו אותו האם הוא פרסם פרסומת כזאת בין שנות ה-90 לשנות ה-2000. משרד התחבורה היפני הגיב בשלילה ואמר שמעולם לא הייתה כזאת פרסומת בטלוויזיה. עכשיו, אם לא הייתה כזאת פרסומת בטלוויזיה, למה יש עדויות של הרבה צעירים שכן זוכרים את אותה הפרסומת בצורה כל כך מדויקת? אולי הפרסום שבעצם היה באמצע הלילה היה משהו אחר? את זה אנחנו לא יכולים לדעת. בכל מקרה, הרעיון הזה של היטוגה, הפרסומת היפנית, נשאר כתעלומה עד היום. אתם מוזמנים לבדוק על זה בעצמכם. בשנת 1918, אקיצי בן ה-17 קנה לאחותו הקטנה הוקיידו בובה. הוקיידו, שמאוד אהבה את הבובה שלה, כמו כל ילדה קטנה שאוהבת בובות, אהבה את הבובה שלה בצורה אובססיבית. היא הלכה לישון איתה, היא הלכה לאכול איתה, ואפילו לקחה אותה ללימודים מדי פעם. בסופו של דבר, היא גם נתנה שם לבובה, אוקיקו. הבעיה היא שמזלה של הוקיידו לא האיר לה פנים, וכמה שנים לאחר מכן היא פשוט מתה מחום גבוה. כשהיא מתה, היא החזיקה את הבובה שלה. עכשיו, כמובן, אתם יכולים לשאול איך מישהו מת מחום גבוה. להזכיר לכם, לפני מאות שנים לא היה קיים אופטלגין או מד חום שיכול באמת למדוד את הדברים האלה. ולכן אנשים מתו ממחלות שכאלו בצורה תכופה, כל הזמן. ההורים והאח הגדול של הוקיידו, שכמובן מאוד אהבו אותה, הבינו עד כמה היא אהבה את הבובה שלה, אוקיקו. ובגלל זה, הם החליטו לשמור את החדר של הוקיידו כמו שהוא, והם הניחו את הבובה על המיטה. כעבור מספר חודשים, משהו מאוד מוזר החל לקרות, והבובה התחילה להצמיח שיער. עכשיו, לא מדובר בסתם שיער, אלא שיער אנושי. ההורים של הוקיידו האמינו שבתוך אוקיקו הבובה שוכנת הרוח של הוקיידו, ולכן הם השאירו אותה בחדר שלה. כעבור 20 שנה, ההורים הזדקנו מאוד, ואקיצי, הבן הבכור, החליט לקחת את הבובה עם השיער הארוך ולשים אותה במנזר ביפן. כמובן שהוא סיפר להם את המקרה של הבובה. עכשיו, עם כמה שזה יישמע מוזר, הבובה הזאת נמצאת עד היום במקדש מנג'י שנמצא ביפן.
מסופר על זה שהנזירים שנמצאים בתוך המקדש ושומרים על הבובה מקצרים את השיער שלה על מנת לא לעצבן את הרוח ששוכנת בתוך הבובה. אמיתי או לא? את זה כבר אתם תצטרכו לבדוק בעצמכם אם תטוסו ליפן. להיות בשירותים יכול להיות חוויה מאוד משחררת ואפילו מענה לפעמים כי פורקים. אבל עם זאת, כשאני חושב על זה, להיות בשירותים גורם לנו להיות טיפה יותר פגיעים. כי בואו נודה בזה, לא כולם יכולים לצאת ממש מהר מהשירותים כאשר הם מסיימים לעשות את מה שהם עושים. ופה נכנס לתמונה מין שד או אגדה אורבנית מוזרה שנקראת אקה מנטו, או בתרגום מהיר מיפנית לעברית גלימה אדומה. עכשיו, להגדה הזאת יש מלא וריאציות שונות. בחלקן, אקה מנטו מופיע מולך כשאתה פשוט מאוד יושב בשירותים ומציג שני כדורים. כדור אחד לבן וכדור אחד אדום. בווריאציה אחרת הוא מציג שתי ניירות טואלט אחרים, אחד אדום ואחד כחול. עכשיו, יש כל כך הרבה וריאציות ודברים, יש כאלה שגם טוענים שזה מטבע אדום, מטבע כחול, כפתור אדום, כפתור כחול. פה בסיפור, אקה מנטו אומר לך, תבחר את אחד הצבעים. לא משנה מה תבחר, תמיד הסוף שלך יהיה מוות אלים במיוחד. לדוגמה, אם תבחר בצבע האדום, אקה מנטו יוציא חרב ובמהירות ישסף לך את הגרון, כך שכל השירותים עצמם יהיו בצבע אדום. אם תבחר בצבע הכחול, ישאב ממך כל הדם שלך, עד שצבע האור שלך יהפוך לכחול. אגב, יש כל מיני אנשים שטוענים ביפן שאם אותה גלימה אדומה או אקה מנטו באמת יופיע מולך, אתה יכול לנסות להתחמק ופשוט לא לבחור צבע. אבל לשיקולכם בלבד, אם זה משהו שאתם רוצים לעשות. אני לא הייתי כל כך רוצה להתקל באקה מנטו, בסופו של דבר. סייג'ו יאסו היה משורר יפני שלרוב כתב חמשירים. במהלך מלחמת העולם הראשונה, הוא איבד את אבא שלו בגלל דלקת כליות. אבא שלו היה מושא להערצה, בן אדם כוחני שיודע טוב מאוד לשלוט על העצבים שלו, ועם זאת גם היה אמן. הוא צייר הרבה וכתב הרבה סיפורים, במיוחד סיפורי עם. אחרי שהוא נפטר, סייג'ו נשאר עם אחותו הגדולה, שגם היא, אחרי כמה חודשים, מתה מדלקת כליות. מתוך הכאב והאבל הנוראי שהוא עבר, הוא החליט לכתוב חמשיר שמתאר את הכאב הפנימי שלו. מה שהוא לא ידע זה שכנראה לחמשיר הזה היו כוחות די סתניים ומוזרים. לחמשיר הזה, אגב, קוראים הגהנום של טומיטו. בשנת 1974, מפיק יפני בשם שוג'י טריאמה יצר סרט שמבוסס על החמשיר הגהנום של טומיטו. כאשר הסרט פורסם והוקרן להמונים, אנשים ישר האמינו שהסרט הזה מקולל. כמה מאותם האנשים טענו שהם הרגישו כאבים איומים בחזה, כאבי ראש ואפילו חוסר אנרגיה כאשר הם רק שמעו את המילים של החמשיר עצמו. מה שגרם כמובן ליותר ויותר אנשים להתרחק מהסרט הזה שפורסם. שימו לב מה שקרה לאחר כמה שנים. בשנת 1983, בגיל 47, שוג'י טריאמה נפטר בפתאומיות ממחלה שממנה הוא סבל והוא לא ידע. מה הייתה המחלה? דלקת בכליות. ואז, איפשהו שם בשנת 2004, נכתבה כתבה מאוד מפורסמת אודות אותו חמשיר מקולל שנקרא הגנום של טומיטו. והנה שוב קראו את אותם הדברים. אותם האנשים שקראו את הכתבה בקול דיווחו על כאבים בחזה, כאבי ראש, והיו גם כמה שהתגלו אצלם בכליות דלקות מאוד חמורות. בכל מקרה, את החמשיר הגנום של טומיטו אני לא הולך להקריא לכם, אז תשמרו על עצמכם. אחד המקומות המטרידים ביותר ביפן נקרא כפר האינוקאי. בתכלס, אף אחד לא באמת יודע אם הכפר קיים או לא, אבל מה שבטוח יש עליו כל מיני דעות שונות ומוזרות כבר מתחילת שנות ה-90. באותם שנים היו בטוחים שבכפר הזה
היו אוכלים בני אדם בעודם בחיים ומקריבים קורבן של תינוקות לאלילים מסוימים. הכפר, לפחות ממה שידוע לי, ממוקם באזור הכפרי של יפן בפוקאוקה, ואל הכפר אפשר להגיע רק על ידי המנהרה שמובילה אליו. אותה מנהרה נבנתה בשנת 1927 על ידי 150 פועלים, והאורך שלה מגיע ל-450 מטרים. לפי התחקיר הקטן שבדקתי, מסתבר שאותם פועלים שעבדו במנהרה עצמה, מתו במנהרה כי הם חצבו בהר וגרמו לגזים רעילים פשוט לחנוק אותם. היום המנהרה אל הכפר אטומה לגמרי, ואף אחד לא עובר דרכה. יש אפילו שילוט בכניסה ביפנית שאומר, אזהרה, הכניסה על אחריותכם בלבד. כל מי שייכנס עלול לחוות תופעות על-טבעיות ומראות אימה, שיגעון ואלימות. האגדה אגב מספרת שמי שכן נכנס למנהרה וניסה להגיע איכשהו לכפר האינוקאי, נתקל ברוחות של 150 הפועלים שנמצאים שם. הסיפור היותר מטריד זה שבדצמבר של שנת 1988, קבוצה של צעירים יפנים חטפו ועינו למוות צעיר בן 20, כאשר הם הטיחו בו לבנים בראש, ולאחר מכן שרפו אותו חי בתוך המנהרה. לאחר המקרה המזוויע הזה, המנהרה נאטמה לגמרי, והיה ידוע שיש שם פעילות של כל מיני כנופיות באזור. המקומים אגב טוענים שמתי שהם רק מתקרבים למנהרה, הרכב שלהם נכבה בפתאומיות, והם שומעים צרחות מתוך המנהרה עצמה. למי שמעוניין לדעת טיפה יותר על אותה המנהרה המוזרה שמובילה לכפר הזה, שאף אחד לא באמת יודע אם הוא קיים, כי אף אחד לא הצליח לעבור את המנהרה הזאת עד הסוף, יש סרט שנקרא Howling Village, והיוצר שלו קיבל השראה ממש מאותה מנהרה מסתורית. תהנו, או שלא, או לא יודע, מה שבא לכם. עד לכאן טופ 5 האגדות האורבניות מיפן. מקווה מאוד שלא עשיתי לכם יותר מדי קריפ או סיוטים, במיוחד לא בשירותים. אם אהבתם את הסרטון הזה, אני אשמח לעשות לכם חלק שני לעוד 5 אגדות אורבניות מוזרות מאוד שמצאתי מיפן. במידה שלא אהבתם, אני אשמח כמובן לחסום אתכם. יאללה ביי.